שתלים דנטליים משמשים כתחליף לשיניים שעבדו או שנעקרו. השתלים מושתלים בהליך כירורגי אל תוך עצם הלסת, כדי שיתפקדו במקום שורש השן החסרה. כל המידע על שתלים דנטליים בסרטון הבא. שתל דנטלי זה בעצם בורג מטיטניום, שנועד להחליף את השורש של השן שנעקרה או עבדה. השתלים הדנטליים זה בעצם הטכניקת טיפול שמקובלת ב-30 שנים האחרונות על מנת להתגבר ולשקם את מערכת השיניים שעבדה. השתלים הדנטליים הראשונים פותחו על ידי אורתופד שוודי בשם ברנמרק בשנות ה-50, שגילה שגוף האדם יודע לאחות עצם סביב מתכת הטיטניום. ואכן שתלי השיניים שהתפתחו בעקבות זאת יודעים להתאחות אל עצם הלסת בתהליך שנקרא אוסו-אינטגרציה או איחוי של עצם. פעולה מקדימה להתקנה של שתלים דנטליים זה בדיקת נפח העצם שקיימת בכל אחת משתי הלסתות על מנת להעריך ולקבוע איזה שתל אנחנו באים להתקין. במידה ויש חוסר בעצם, כמובן צריך לבצע פעולה מקדימה של השתלת עצם. לאחר מכן בהליך כירורגי מתבצעת אוסטאוטומיה, קידוח מספר קדחים אל תוך עצם הלסת, ובסופה הברגה של השתל מטיטניום אל תוך הלסת עצמה. אנחנו ממתינים בין מספר שבועות למספר חודשים על מנת שהעצם תיבנה מסביב לשתל, ואז מבצעים חשיפה, גילוי של השתל, והעמסה עליו של בין שן בודדת ועד מספר שיניים. אפשר כמובן גם לעגן תותבת על גבי מספר שיניים, וכך לשקם לסת שלמה מחוסרת שיניים. בשנים האחרונות התפתחה טכניקה חדשה, שנועדה בעצם להתגבר על החוסר של אובדן עצם ולמנוע פרוצדורות מקדימות של השתלת עצם. אנחנו יודעים היום על ידי סריקה ממוחשבת של הלסתות לייצר מודל תלת-מימדי של שתי הלסתות ולהתגבר על החוסר באובדן עצם. אנחנו יודעים בלסת התחתונה להתקין שתלים בזוויות קיצוניות, וכך נמנעים מפרוצדורה מקדימה של הגבהת הרכס מעל העצב שנותן תחושה, וכמובן שפגיעה בו תביא לאובדן תחושה בלסת התחתונה. בלסת העליונה אנחנו יודעים להתקין שתלים באזורים אנטומיים שסמוכים ללסת העליונה מחוסרת השיניים. אנחנו יודעים להתקין שתלים בעצם הלחי ובעצם הפטריגואידית שנמצאת מאחורי שיני הבינה, ועל ידי מערכת שתלים כזו לבנות מערכת שיניים שמשחזרת את כל השיניים שעבדו בלסת העליונה. הפרוצדורה הזו של שיניים ביום אחד בעצם מדברת על כך שביום אחד, תוך מספר שעות בודדות, ניתן לעקור את כל השיניים החולות בלסת ולהתקין מערכת של שתלים, שעל גביה ביום הניתוח מוברגת מערכת שיניים זמנית אך לא נשלפת, בניגוד לתותבת שנשלפת באופן עצמאי. כעבור מספר שבועות אנחנו מחליפים את מערכת השיניים הזמנית במערכת שיניים קבועה מחרסינה שאמורה לשרת אותנו שנים רבות. פרוצדורה זו מבוצעת בהרדמה מקומית, אולם ניתן גם לבצע אותה בהרדמה כללית בחדר ניתוח ייעודי שנמצא בבית החולים, בהרדמה כללית לכל דבר ועניין, בניגוד לסדציה שמבוצעת במרפאות שיניים רגילות בקהילה.